אני הולכת לי כאן בזה, מה רשום כאן? אוי אוי אוי, רק שנייה, מה זה? מה זה אומר? מלך הנחשים המסוכן חטף את המלכה ואת הנסיכה ואת המלך. אוי, מה נעשה? אני אלך להציל אותם. אבל מי יבוא לעזור לי? אני לא יודעת. הלוואי שהיה כאן איזה מישהו חמוד שיכול לעזור. יופי שהחלטת להגיע באמת. יאללה בוא תעזור לי. חטפו את המלך והנסיכה. חייבים להציל אותם. הם שבויים. בוא, הולכים אל תקפוץ. בוא, הולכים לשם. אוי, מי אלה? אוי, הרביצו לי. נפלתי על הרצפה. תן לו הגרזן. אוי, לא, אל תתכופף. מצוין, אתה מרביץ. אל תדאגי, אני אעזור לך. הנה הוא בא מאחוריך. תיזהר. הנה, כיסחתי אותו. יופי, הלוואי שלא יבואו יותר. אוי, באו שני סגולים. כסח אותם. תן להם. יופי. הנה, תראה, עם קפיצה. אני הולך, לא, אולי, אני אבדוק שם. לא, הנה גמד. כסח אותו. מה יש לו בתיק? יש לו משהו. תן לו, הוא ברח לשם. לא, הוא ברח שמאלה. תפוס אותו. לא, הוא ברח ימינה. תפוס אותו. לא, בעיטה. לא מצליחה. נעשה אתה, נו. גמד לגמד. אולי זה הבן שלך. תבדוק. הנה, יצא ממנו קד. קח את זה. אוי, הוא ברח. חבל. מי זה? תן לו. יש שם כלב סגול. תרכב עליו. בואי הכלב, אני ארכב עליך. לא, לקח. אוי, מה כיסחת אותי? תפוס אותו. עוד פעם נתת לי בבטן. בוא לגמד. תלמד להרביץ עם הגרזן שלך. תרביץ רק לאויבים. תרביץ לכל מי שהוא לא אני. תלך ישר ותרביץ למי שהוא לא אני. למה הרבצת לי? את רוכבת ממש יפה. את תלכי למטה ואני אלך לבעלה. יבואו גמדים. תפסי אותם, נו, הם בורחים. לא הוצאנו מהם אפילו קד אחד, בקושי. מצוין. תני לי את הקד. למה את לא משאירה לי שום קד? גם אני רוצה. אכסח אותו עם הגרזן. קבל את זה, חביוב. קבל את זה. למה את הולכת בעיגולים? וואו, איזה ענקים מפחידים, פטישנים ירוקים. אני עלה על הכלב הסגול, לא הורידו אותי. אוי, סליחה שהכנסתי לך עם הזנב של הכלב. חזרת לחיים, כל הכבוד. תיזהרי, אחד הפטישנים זז. יופי, כסחי אותו. אני אנסה לרכב על הכלב. הופה, קבל את הזנב הזה. קבל את זה. אני מרביץ עם הזנב. אף אחד לא יכול להתקרב אליי. למי אני מרביץ? אני לא יודע. אני סתם עושה ככה, ימין לשמאלה, אולי מישהו יבוא. הנה. מעולה. בוא נלך לישון קצת. נומי. או, גמד! כנסי בו. תני לו. יופי, אוי, נתת לי בבטן, הרגת אותי, מה עשית לי, אמא. תפסי את הגנב, יש לו מתנות, זה גנב של סנטה קלאוס. טוב, יופי. האויב הגדול שלנו נמצא בטירה. אנחנו ניקח קיצור דרך כפר עצבים. זהירות, פה יש כאן מדרגה. הנה, כסח אותו. הוא ימות ליד שורשים של עץ. או שהוא ייפול למטה. את תעמדי מאחוריי, בסדר? אני אעשה את העבודה.
לא, לא רוצה. אני אתן לו. קבל, קבל. בום, בום, בום. טרח, בעיטה. הנה. הוא לטיפולך, חבוב. זרי מאחורה. האחורה הפך להיות קדימה. מצוין, מצוין. אוי, הבטן. גש, גש. ילדים, רוצו לכיוון השני. אוי, דרקון יורק אש. עופו מפה. קבלו את האש הזאת. עופו מפה את. בום. אני על זה, אתה לא. אני על זה, אני לא. נשרפתי, חם לי בטוסיק, מה זה? קשה לרכב על הדרקון הזה. תוך שנייה מעיפים אותך. בוא נתקדם לשם. תשימי לב, יש גם את בין הילדים. הרבצת לי. הנה, מתנות. קח את הכד. מה, אתה ישן? מה, אתה חולם? מה אתה עושה? למה לא לקחת שום כד? אני רק רוצה להרביץ עם הגרזן שלי הגדול. לא מעניין אותי הקדים המטופשים האלה. הרגו אותי, אבל חזרתי לחיים. אני אשמור שאף אחד לא בא מהכיוון ההוא. לא, באו מהצד השני דווקא. גש, גש. אוי, מה זה? שלט צו. מעיף עליו אש. איזה חגיגה פה, קרנבל. למה כולם בקבוצה כזאת? נגמרו לי החיים. לא, חזרתי, הבאתי עוד הסימונים. גמד, נתת לי שוב פעם מכה בראש עם הגרזן שלך. לא מצליחה לעלות על הדרקון. הנה, קבל את מכה בחזרה. בוא נלך לישון. גמדים, תתעוררו. כסח את הגמד, הוא ברח לשם. לא, הוא ברח לשם. תפוס אותו, הוא ברח לכיוון, ברח לשם. מה זה לא? הוא ברח ימינה, הוא ברח שמאלה. קבל בעיטה, קבל עוד בעיטה, קבל עוד בעיטה, קבל עוד בעיטה. כמה בעיטות. קח עם החרב אחת גם. גמד ירוק, תתעורר. אתה לא זז. הכפר חזר להיות ענק הצב. קח אותי דרומה, מעבר לים. אני יורד, זהירות מדרגה. אויב מימין, אויב משמאל, שימי לב. אי אפשר לעלות על הדרקון. כסחי אותם, זרים מהאש. חם לי, שורף. גש, אוי. גמד, שוב פעם נתת לי עם הגרזן בראש. יש לי כבר זעזוע מוח, אני לא יודעת איזה יום היום בגללך. תראה כמה אויב יש כאן. תלחם בהם. אוי, הוא נפל, מזל מגיע לו. מחשמו. שים לב, כאן יש קפיצה, צריך להיזהר, לא ליפול למטה. כל הכבוד לך. תן בגמד. תן לו בעיטה, תיזהר לא ליפול. יש לי קסמים, הכל מלא אצלי בכיסים. הכל מלא בקדים של קסם. בוא נזוז. 2 ירוקות מגעילות. אוי, גמד, הרבצת גם לי. קבל בחזרה. קבליות. גש. מעולה, זה פשוט מעולה. זה מהדלת הזאת יוצא איש עם פטיש גדול. והנה אח שלו התאום. גש.
אל תדאג, אני אעשה לו את ענפת חרב המוות. קבלו את הכישוף האולטימטיבי, מכת ברק. הם לא מתו. הוא נתן לי נגחה עם הכתף שלו. קבל. אוי גמדי, אני מצטער שהרבצתי לך. אולי תעזור לי. אני מתה לגמרי. אני אכסח אותך. הנה הרגתי אחד, עכשיו אני ארוג את השני. אוי, הוא נתן לי בעיטה בטוסיק. כל הכבוד גמדי. הנה קח קסמים. ראיתי שבזבזת את הקסמים שלך. הנה לך תיקח, יש לך למעלה. הנה תיקח גם את זה. קח גם את זה. דקרתי אותו בעין עם החרב. זהר מהאויב הזה בצבע חרדל. חרדל דל. הוא מכניס לי בבטן. איי זה כואב. גש גש גש. כמה אויב, אנחנו רק 2, אנחנו כל כך עייפים ורעבים. כואבת לנו החרב, כואב לי הגרזן. קחו קסם של דרקון אש, ישרוף אתכם חיים. אולי השתמשתי בו מוקדם מדי, כי תראה איזה גדול האיש הזה עם החרב והמגן שלו. מכסחים אותי משני הצדדים. חזרנו לחיים. גש גש גש. יש לו נבוט עם קוצים. יש לי קסם ברקים. כמעט כולם נפלו, אבל חלק גם חזרו. תרביצי לכיוון הנכון, מה יש לך? את מרביצה ימינה, והאויב בכלל נמצא שמאלה. עכשיו שנינו רק עליו. אוי, נתת לי. כן, אתה קרוב מדי. זוז קצת. הוא נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם עם ראש מורם. ראית איזה גלגול עשיתי? גש גש גש. גם אני יודעת לעשות גלגולים, אבל חטפתי. עכשיו אני על הרצפה, כואב לי. הוא נתן לי עם המגן מכה. תראה את הגלגולים. לכיוון הלא נכון, גברת. סוף סוף לישון קצת. אוי, גמדים, בוא נכסח. אוף, יש. כד כחול, יש. עוד אוף, יש. הם בורחים. תפס אותו ימינה, תפס אותו בצמאלה. הנה עוד כד כחול. הם כולם נעלמו. אוי, זה עצוב כל כך. אנחנו כבר ממש קרובים לטירה, אבל הדרך עמוסה באויבים, ואנחנו צריכים להעז למצוא את הדרך שמגיעה עד לטירה עצמה. בואו נראה אם אנחנו מצליחים לקפוץ את הגובה הזה. תראה איזה גובה. אני הצלחתי. בואו נראה גם אתה יכול. רגע, חכי, תראי כמה אויבים יש כאן. הנה אני חוזרת. גס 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 גס. הנה, אהבתי אחד. אני אהבתי את השני. גש גש גש. אוי, הוא הכניס לי חזק כל כך. נפלתי לרצפה, אני מהבהבת. הנה אני חיה. תן לו עם הכת של הגרזן. כל הכבוד גמד. תראה, החורים האלה באדמה נראים קצת חשודים. זה נראה כמו בולענים אולי. מעניין מה זה. מעניין מה מתחבא כאן בתוך האדמה. אוי לא, זה השלד של האויב הגדול. לא נורא, הוא נפל למטה. אוי, יש עוד אחד. אוי, הכניס לי עם החרב. אוי, הוא פגע בי כסות. זה נורא מעליב. קח קצת מכות. גס גס גס. גס גס גס. מה אתה קם? יופי, תישאר שם למטה. חביבי. מה זה הרוחות האלה? נראה לי שהציפור עפה. לא שמת לב, אבל בא אליי שלד עם חרב.
כיסא החתך. אוי, הוא כסחן כל כך. אוי, המשחק נגמר. מה זה? מה נעשה? ננסה שוב פעם, מחר. חזרנו במהדורה משודרגת הפעם. לי יש גרזן מזהב ולי חרב מכסף. שמתי גרביים חדשות נקיות, לא מסריחות. ועכשיו בוא נראה מי יוצא פה מהאדמה. או, שלום חביבי. קבל את זה. גס. גס. אוי, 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 אוי. הוא חזק. אני מהבהב כולי. בוא, אני אנסה עוד פעם. אולי את. אוי, הוא קפץ לשם, אני קפץ לשם. גס, גס, גס. הרג אותי, חזרתי, הנה, הרגתי אותו. אבל יצא עוד אחד. גס, גס. אל תדאגי, יצאו עוד הרבה. צריך לכסח את כולם. אין להם הרבה מוח, כי הם היו באדמה, המוח שלהם מתנמס. אז הם לא חכמים כל כך, אבל הם חזקים. צריך להיזהר מהם. ראית איזה סיבוב הוא עשה? גס, גס, גס. הנה, תתני לו מכאן, אני מכאן. רק תיזהרי לא לפגוע בי. היה. הוא מניף את החרב ממש יפה. אבל גם אנחנו חזקים. כשאנחנו ביחד אנחנו חזקים. תראה, יש כמה מדרגות. גמד, תן לו. איי. כל הקסמים שלי רכים, הכיסים שלי לא מלאים בכלל. אני צריכה אגוזים לכיסים. תראה את השחור הזה, איזה פחד. גס. אהבתי אותו, אל תדאגי גברת. אני דואגת, תראה, הוא התפצל לשתיים. יצאו לו אנטנות של לולבים. למה יש מרשמלו בשמיים? אני לא מבינה. הציפור עפה יותר מדי גבוה. אולי תגיד לה שתרחת קצת? אל תדאגי, גרזן הזהב שלי הוא כל כך חזק. אני אפרק את האויב הזה. בטעות חתכתי לך את הבטן, אבל זה לא היה בכוונה. אני מבקש סליחה. לחלי אמא, תיתן לך נשיקה בבטן. היה כואב כל כך. לא יכולה יותר. למה יצאתי מהמיטה היום בבוקר? גש. בואי, השטח פנוי, כמעט פנוי. כל הזמן יוצאים פה שטויות מהאדמה. למה לא רססו כאן? גש, גש, גש. השלדים האלה, למה הם לא יכולים להישאר מתים? למה הם כל הזמן חוזרים? אני לא מבינה, מי נתן להם מגנים? אולי ככה קברו אותם. יאללה, תשים מטבע. הוא בא אליי. לא, אל תרביץ לי גמד, אני איתך, אנחנו ביחד. אתה צריך להרביץ לכל מישהו, לא אני, לכל האחרים. אם אתה רואה אישה חמודה עם מגפיים אדומים ותחתון אדום וחרב, אל תרביץ לה. תרביץ לכל מישהו לא עם מגפיים אדומים, תחתון אדום וחרב. למשל, אתה רואה את הקוף הזה שם? כן, זה. תרביץ לו. רואה שלד עם מגן עגול, תרביץ לו. מה אתה מרביץ לי? אני איתך ביחד. זה היה רעיון טוב. באמת התחלתי להתעייף. איזה קסם משוכלל, יא ורדי. אוי, הוא תפס אותי לא מוכנה. הפיל אותי מהגרביים לרצפה. שטח פנוי. בוא ננוח קצת. כשלא יבוא איזה גמד להעיר אותנו. כן הגיע. תן לו. הוא מוציא עוף, בשר, קדים. עוד קד ועוד קד. תדע לך, כל קד כזה זה עולם ומלואו של קסמים. הדרך הגיע לנשר הגדול, לקח אותנו לשמיים, והטירה ממש קרובה. זה השלב כמעט הסופי לפני שאנחנו מצילים את המלך והמלכה. מתוך האדמה ממשיכים לצאת זבלות כאלה של שלדים עם מגנים בצבע זהב וחרבות בצבע זהב, והם מקסחים לנו את הפנים. אולי תתעורר גמד ותתחיל לתת כמו שצריך את הכאפות שלך עם הגרזן. זה מצוין, נפלתי לרצפה, אני כל כך עצובה. הנשר מסתכל עלינו עם העין הקטנה שלו. אולי יעזור לנו ויעוף קצת יותר מהר לכיוון הטירה.
שלד צב. למה לא? תחזור לאדמה, תהיה מת בשקט, כמו שהיית עד לא מזמן. תיזהר, יש כאן מדרגה, אפשר ליפול בקלות. שלד צב, אתה חזק, אבל אני יותר חזק ממך. זערי, דרקון, הוא שרף אותי בטוסיק. אני אתן לו בעיטה. אני אתן לו עם הגרזן לתוך פרצופה שלה, אני אטפל בה. אוי, אני רוכבת על דרקון? אני לא רוכבת על דרקון. הנה בואי, אני רוכב על דרקון. אני מוציא אש. אוי, אני כמעט נופל. אני הולך על הקצה. אני לא רוכב על דרקון יותר. אני רוכבת על דרקון. אני לא מוציאה אש. אני שורפת את האויב, מחממת לו את הגרביים. אני לא רוכבת על דרקון יותר. הדרקון ברח. לא נורא. אנחנו יודעים שאנחנו מאוד קרובים אל המלך והמלכה. תיזהרי, מישהו ישפריץ חומר אדום על האביר הזה, ועכשיו הוא סופר חזק. שנינו מתים, שנינו חיים. צריך להילחם בהם חזק. הם יותר מדי טובים. הנה, קחו איזשהו קסם שיבלבל אתכם רגע. עשה לכם פה מדורה של ל"ג בעומר. לא תדעו מאיפה הגיע החומר. גש. אני מרביצה, אני פוגעת, אני נותנת בעיטה, אני מחמיצה. הביא לי עם החרב, המיס אותי, אני מעבבת על הרצפה. אני גמד, אני נלחם במשהו שאפילו לא רואים מרוב שהוא בקצה של המסך. אבל זה נמצא שם, אני יודע, כי הרגע עשה לי להיות מהבהב, כולי מהבהב. כשאני בהבהובים, אני לא יודע על מה לחשוב. אל תדע, גמד. אני חושבת שהם קצת נהיים יותר חלשים. תראה, אין להם כבר כוח ללכת. כמעט עשיתי לו את הרגיל הכי חזק שלי, שאני מביאה את החרב עם השפיץ מהתקרה על הרצפה. הגענו לארמון. עכשיו מלך הנחשים ינסה לעצור אותנו. אנחנו חייבים לעשות כל מה שאפשר בשביל לעצור אותו ולהחזיר אותו בחזרה לתוך האדמה. כל הנחשים התאגדו והפכו להיות מלך הנחשים המפחיד. ויש פה פטישן, ויש פה עוד שתי אדומים עם מוט נבוט בצורה של גולות. קבלו את הקסם הכי חזק שלי. נפלתם על הרצפה. אבל תראה, הוא מגלגל אלינו חבלים של אש, וגורם לנו לאבד הרבה כוח. גם פטישן וגם ברזלן נתנו לי שניהם, אחד גרזן בראש ואחד פטיש בראש, אבל שום דבר לא עוצר אותי. אני הגמד, אני חזק כל כך, אפילו שאני קטן, נמוך קומה, אבל אני לא סתום, אני לא בלום ואני לא בצבע חום כמו הרעים האלה. אני אכסח אותם גם אם זה ייקח לי חצי שנה. יופי גמד, זה הדרך. אל תאבד תקווה, צריך להיות חזקים. הנה, קצת קסם, לעודד את המצב רוח ולהכניס קצת פלפל לעניינים. תראה, כולם נפלו. גם אני יודע להוציא קסם. תראו איזה ברקים יפים וחזקים. טוב מאוד, בוא נמשיך לקסח. כי מי שמקסח לא מקסחים אותו, ומי שמקוסח הוא מתקסח. קח עוד קסם למצב רוח טוב, קצת אש שתחמם אותך מלמטה, אולי יהיה לך טעם של עצמות יותר טעימות. יא שלד עצם מסטול ומעצבן, תחזור כבר לאדמה, נמאס לי ממך, אתה כל המשחק מפריע לי להתקדם. גש עם החרב, גש. כמה שלדי עצם האלה מפריעים. גם אתה תטפל בהם ואני אנסה לתקוף את מלך הנחשים העצום והעלוב הזה. בדיוק ככה, תן לו לא לוותר. הוא נתן לי עם המגן בראש, הוא מכופף אותי,
הוא ממש דביל, הוא ממש עלוב, הוא ממש מנוול, הוא מחמם את הרצפה בצורה שאני לא מבינה איך הוא עושה את הקסם הזה, אבל גם לי יש קסמים בשרוול. תראה, יש לי אש בצורה של עז שיכולה להפיל אותו בלי שהוא מתנגד בכלל. הוא מתחיל להתעייף, אני יודעת, הנה הגרזן הולך להתקע לו בבטן, קרוח, איזה שפריצים של דם, יש! בוא נוריד את המלך, ואני אוריד את המלך, אתה תוריד את המלכה, הם הולכים להתחבק ולהתנשק, הנה אני מרימה אותו מהרצפה, מלך יקר, הם הצילו אותנו, אנחנו סוף סוף חופשיים. ברכות לגמד וללוחמת. ותראו מה קרה כאן, אתם בכלל בתוך משחק הוידאו בארקייד. כל הדמויות בורחות מהמשחק, פוצצתם את המשחק, עשיתם פה תקלה גדולה. כל הרעים נמלטים, הם בורחים לעיר האמיתית. הם הגיעו לעולם, אל תדאגו, אנחנו נתפוס אותם, אנחנו לוחמים אמיצים ביותר. אף אחד לא יכול לברוח מאיתנו. אנחנו חזקים, אנחנו ננצח. יחד ננצח. כל הכבוד למשחק גולדן אקס, שהיה כל כך מעניין. ובסוף הכל נגמר לטובה. המלך ניצל, המלכה שמחה, וגם אני הולך לאכול דייסה. הודעה אחרונה, שימו לב שהאלופים לא משתמשים בסמים.